גייס, אני בדרך כלל לא עושה את זה, וליה פה בידיים שלי, ואני פשוט נכנסתי הרגע הביתה מפגישה, ואני בדרך ללקוחות, ואני קוראת את התגובות שלכם על הסרטון שהעליתי היום, ובאינסטגרם והכל, ואני ממש ממש רוצה להעביר פה משהו, שלא יהיה פה, שלא תתבלבלו בכלל. זה שסגרתי את ההרשמה למפגש בביוטי סיטי, זה לא אומר שאתם לא יכולות לבוא. זה פשוט אומר שסופר פארם הגביל את המספר כרטיסים בחינם שאפשר לתת. אם אתם רוצות לבוא ולפגוש אותי, אתם יכולות להגיע, אין שום הגבלה. ההרשמה למפגש לא נסגרה, תבואו, תבואו לפגוש אותי. אני מתנצלת מראש שהכל נהיה כזה בלגן, אבל באמת לא ציפיתי שכל כך הרבה אנשים ירשמו בשביל לבוא לפגוש אותי. ולכן סופר פארם סגרו את הקטע של ההרשמה לכרטיסים. אבל אם אתם רוצות להגיע רק לפגוש אותי, תבואו. אם אתם רוצות להגיע ולהיכנס לתערוכה ולא הספקתם לקבל כרטיס, אתם יכולות תמיד לקנות שם בקופות, זה היה ל-30 שקלים שם בקופות. וכן, יכול להיות שסופר פארם פשוט יחלקו בסוף כרטיסים לכולם, אני לא יודעת... אני לא יודעת מה הם באמת מתכוונים לעשות. לי יש את הרשימה של כל מי שנרשמה. לא, תפסיקי לבכות. טוב, נעצור רגע. הקיצר, אז באמת באמת אין לי זמן, ולכן הסרטון הזה כאילו הכי עזוי, אני רק רציתי באמת להעביר לכם את המסר הזה. כולם יכולות להגיע, תגיעו, אם אתם רוצות לבוא לפגוש אותי, תבואו. בין אם יש לכם כרטיס ובין אם לא, כי שוב, המפגש שלי יהיה בחוץ, מחוץ לכניסה לביוטי סיטי, ואם אתם לא רוצות להיכנס, אתם לא חייבות, אתם יכולות לבוא רק לפגוש אותי. ואם יש לכם כרטיסים משלכם, כי השגתם, כי קניתם כבר, כי לא משנה מה, אז תבואו לפגוש אותי. אז כן, אני יודעת שזה ממש מוזר, ואני מזיעה, ואפילו לא הדלקתי את המזגן בחדר, כי פשוט, פשוט, באמת, אין לי זמן. פשוט במקום להגיב לכולם, אני רק רציתי להעלות את זה, שכולכם תדעו, אתם יכולות להגיע בלי קשר להרשמה. הקיצר, אני אוהבת אתכם מלא מלא, אני מקווה שהיום שלכם נפלא. אז זהו, שיהיה לכם אחלה יום. ביי!